יש משפט שאומר שהמצלמה הכי טובה זה המצלמה שיש לנו באותו רגע שאנחנו צריכים לצלם. וזה די נכון, כי לא משנה עד כמה המצלמה שלנו מטורפת או משהו כזה, אם היא בבית ואנחנו צריכים עכשיו לצלם משהו ואין לנו עם מה, זאת בעיה. אבל למזלנו, לכולנו, יש בכיס מצלמה ניידת של הטלפון שלנו, של הסמארטפון, לחלק טובה יותר, לחלק טובה פחות. אז בואו נראה 5 טיפים איך אנחנו נוכל להוציא תמונות טובות יותר עם הסמארטפון. טיפ מספר 1, במקום לצלם תמונה פשוטה ושטוחה, תנסו לצלם ככה שיהיו אלמנטים ברקע ולפני האובייקט. הדברים האלה עוזרים לבודד את האובייקט הרבה פעמים ומוסיפים לתוכן של התמונה. למשל פה אנחנו יכולים לצלם את המצלמה פשוט ככה כמו שהיא, וזה די חסר תועלת והשולחן לא מדהים בכלל. אבל אם אנחנו נוסיף לפני המצלמה משהו ואחרי המצלמה משהו ונתפקס על המצלמה, נוסיף קצת יותר תוכן ועניין. זה מוביל אותנו לטיפ מספר 2, לא לתת למצלמה לבחור על מה להתפקס, אלא אנחנו נבחר את זה. בכמעט כל הטלפונים אני מניח, במיוחד הדברים החדשים פחות או יותר, אפשר לעשות את זה די בפשיטות בנגיעה על המסך, על האובייקט שאנחנו רוצים להתפקס. למשל, אם יש לנו משהו לפני ויש לנו משהו אחרי ומה שאנחנו רוצים לצלם נמצא באמצע, אנחנו נכוון את הטלפון וניגע במסך איפה שנמצא אובייקט צילום שלנו. גם אם אנחנו רוצים לצלם משהו לפני, אנחנו ניגע שם או אחרי. טיפ מספר 3, לפני שאתם מצלמים, תבדקו את הרקע או כל מיני דברים שנכנסים לכם לפריים ויכולים להפריע לתמונה. למשל, זבל על הרצפה או כל מיני דברים צבעוניים כשאתם בעצם מצלמים משהו שהוא פחות צבעוני, והדבר הצבעוני יכול פשוט לגנוב את תשומת הלב של מי שמסתכל על התמונה, והוא לא יראה את מה שרציתם לצלם, אלא יראה משהו שמשך את תשומת הלב שלו, ושבדרך כלל זה איזשהו או זבל או עמוד שלא אמור להיות שם, או כל מיני דברים בסגנון. למשל פה אנחנו רואים שהתמונה היא יחסית זהה למה שצילמנו לפני זה, אבל הכתם הכתום הזה, שזה בעצם מחברת או הספר עם אותיות שאנחנו יכולים לזהות אותם, בעצם גונב את תשומת הלב ממה שבאמת רצינו לצלם. בדרך כלל אפשר לפתור את זה בשתי דרכים פשוטות מאוד, להזיז את הזבל, לזרוק אותו או להיפטר ממנו בצורה כלשהי, או אם אנחנו לא יכולים להיפטר, לא יודע אם זה עמוד, אז עדיף לא לזרוק אותו או להיפטר ממנו, אנחנו פשוט יכולים קצת להזיז את זווית הצילום שלנו לכיוון או צעד אחר ובעצם לצלם כשהדבר המפריע לא ייכנס לפריים. טיפ מספר 4, תצלמו מקרוב. כשאנחנו מצלמים מרחוק אנחנו יכולים לפספס את תשומת הלב של הצופה, שהוא בכלל לא יראה מה רצינו להראות לו, כי יש כל כך הרבה אלמנטים בפריים, או להפך, פשוט התמונה הופכת להיות סתמית, כי יש יותר מדי דברים מיותרים. ברגע שאנחנו מתקרבים, אז אנחנו יכולים באמת לבדל את מה שאנחנו רוצים לצלם, אם זה חפץ כלשהו, אם זה בן אדם, או כל דבר אחר. תהיו קרובים יותר לאובייקט שלכם, ואז הוא גם יהיה יותר קרוב אליכם. וטיפ מספר 5 הוא הרבה יותר קשור, אני חושב, לצילום של אנשים או אפילו סלפי. תשתדלו לצלם כשהרקע הוא כהה יותר ממה שאתם רוצים לצלם. למה? פה נכנס קצת טכניקה ואיך מצלמות דיגיטליות עובדות. זה בעצם יחסית פשוט. מה שמצלמה בעצם מנסה לעשות במצבים אוטומטיים זה להביא את כל התמונה לאיזשהו איזון של חשיפה. אז אם אנחנו מצלמים על משהו שהוא כהה יותר, המצלמה חושבת שיותר מדי כהה ותנסה להגביר את החשיפה, בעצם תעשה תמונה יותר בהירה ויחד איתה היא גם תעשה קצת יותר בהיר את מה שאנחנו רוצים לצלם, כמו למשל את הסלפי שלנו. אם אנחנו נצלם על הרקע שהוא בהיר מאוד, מצלמה תחשוב שיותר מדי בהיר, ומה שהיא תנסה לעשות זה בעצם להוריד את החשיפה, תעשה תמונה כהה יותר ויחד איתה גם מה שאנחנו רוצים לצלם, אנחנו למשל, כמו בעניין של הסלפי, יצא כהה יותר. אתם יכולים לראות את זה פה בדוגמאות האלה. ועוד טיפ קטן, אני לא יודע אם זה טיפ מספר 6 או טיפ מספר 5.5, תשתמשו בעריכה. יש המון אפליקציות לטלפון שעוזרות לכם עם עריכה, וכשאני אומר עריכה זה לא אומר לבחור פילטר ופשוט ללחוץ על הכפתור. בדרך כלל זה עובד רע. למה? כי קודם כל כולם משתמשים באותם פילטרים, לכולם יש אינסטגרם וכולם משתמשים באותם אפליקציות. ודבר שני, כשאתם שמים פילטר, אין לכם שום שליטה על מה שרציתם להראות. אתם פשוט שמים מה שמצלמה מחליטה, ככה זה יוצא. יש המון אפליקציות שנותנות לכם שליטה ממש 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 טובה
על כל מיני דברים בעריכה, למשל סנאפסיד, שאין לי שום קשר לסנאפסיד, אני לא מקבל מהם כסף, הלוואי. אבל למשל בסנאפסיד אפשר לערוך דברים סלקטיבית, כמו שנגיד בדוגמה הקודמת, אם צילמנו סלפי ויצאנו כהים מדי, בסנאפסיד אפשר אולי להעלות חשיפה שלי, להוריד קצת חשיפה של הרקע, אולי לעשות אותי קצת יותר בהיר, להוסיף קצת צבעים, לא יודע, כל מיני דברים כאלה. כשלי יש שליטה לא מלאה אולי, אבל שליטה ממש ממש טובה בתמונה. אני מקווה מאוד שהטיפים האלה יעזרו לכם לעשות תמונות טובות יותר עם הסמארטפון שלכם. תצלמו הרבה, תתאמנו, תעשו אחלה תמונות, תירשמו לערוץ, תשאלו שאלות, אני מאוד אשתדל לענות לכולם. אתם יכולים למצוא אותי בפייסבוק, שיהיה לכם אחלה שבוע.